אינכם נוכחים בחלל חשוך. עיניכם עצומות. שקט שורר סביב. שקט סמיך ונוזלי. שקט חמים, רך, מחבק ועוטף. אינכם חשים בטוחים בחלל זה. אינכם חשים מוגנים בידי השקט החם והאוהב. כל נשימתכם נוכח ומהדהד בחלל. אינכם קשובים לפעימות לבכם. אינכם נושמים נשימה עמוקה פנימה. עמוק עמוק אל חלל בטנכם. פנימה אל עומק הווייתכם. אינכם נושפים משם את כל מחשבות היום-יום, את כל הטרדות, המצוקות, הכאבים, את כל אשר יתרחש ויתחולל בחייכם, בחיי הסובבים אתכם. אינכם נושפים נשיפה עמוקה, ארוכה ומרוקנת. עם עוד נשימה, תנו לשקט הסובב אתכם לחלחל פנימה ולמלא את המקומות אשר יתרוקנו בנשיפתכם. נשמו אותו, את אותו השקט. תנו לו למלא את החללים שבתוככם. שקט סמיך ונוזלי. זורם מטה במורד נשימתכם. פנימה אל עומקכם, אל הריאות, ומשם אל לבכם. כל תאי הדם בלבכם מתמלאים בניצוץ קטן של שקט. על גבי תאי הדם הזעירים השקט מובל עם כל פעימה אל עבר כל חלקי הגוף. מעלה אל הראש, דרך הצוואר, ממלא הוא השקט את חללי הראש, את הפה, את התעלות והמעברים, את האף והעיניים. עם עוד פעימה חודר הוא אל המוח וממלא אותו ברסיסי שקט פועמים. ראשכם מלא בשקט עמוק, המהדהד בעוצמה עם פעימותיכם, עם נשימותיכם. עם עוד פעימה, עם עוד נשימה. מלבכם מובלים עוד חלקיקי שקט אל עבר הכתפיים והידיים. עם עוד נשימה, גם הן מתמלאות בשקט. עם עוד פעימה, עם עוד נשימה. השקט זורם על גבי זרימת הדם אל הבטן ואל הגב. ממלא הוא את בטנכם. ממלא הוא את גבכם. כל חוליה וחוליה של עמוד השדרה שלכם מתמלאות בשקט, וכל בטנכם גם היא מלאה בשקט עמוק, עדין, רך ומנחם. בבטנכם שורר שקט. גבכם מלא בשקט. שקט זורם ומסתרר גם באגנכם, ומשם זורם הוא אל רגליכם עד לכפות רגליכם. כל גופכם הינו השקט, שקט חי ורוטט, חמים וממלא. שקט בטוח, טהור, עדין ונצחי. שקט ממנו באתם, ואליו תוכלו לשוב בכל עת אשר תחפצו. כאן שורר ביתכם, ביתה של נשמתכם הנצחית. נוחו בתוך השקט. הניחו לו להמיס את זיכרונותיכם.
אפשרו לו לפוגג את כאבכם. נשמו אותו אליכם. אט אט, בתוך חלל השקט, דמות אור מתממשת למולכם, קרוב אליכם, ואינכם חשים בעוצמת אורה. למולכם נוכח המלך שלמה, אורו הזהוב בוהק עליכם ומחמם אתכם בזוהרו. לראשו כתר יזמרגד נוצץ ושקוף, לבוש הוא בגלימת אור ברקת ירוקה, שקופה ומלכותית. בידו מטה ברקת מואר ובוהק. מברכו אתכם בקולו העמוק העשיר. יקרים, אהובים, הנני כאן לחנוך אתכם בדרכי. אמיצים מנכם שהגעתם להתבונן בעומקי ובעומקכם. חזקים מנכם לאין שיעור, משום שקורצתם מלהבת נשמת העל, ובכך הנכם מקיימים את זוהרו של בוראי בכל אשר הנכם נוכחים. שיעורי הם לכם מסע של מלכות, פותחים הם לכם דלתות של אחדות במחשבתכם, בגופכם ובהווייתכם. התמסרו לשיעורי, התמידו בהם, הגו בהם, והניחו להם לקחת אתכם אל עבר ממלכתכם. המלך שלמה מצביע במטהו המואר אל עבר נקודה בחלל, ומסובב את מטהו בתנועה סיבובית עדינה. סיבוב, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב. מסובב הוא את מטהו מסביב לנקודה. בסיבוב החמישי הנקודה מתחילה לזעור באור ירוק ולגדול אט אט, עד אשר הופכת היא לפתח ירוק מואר וזוהר, אשר גודלו כגודל קופכם. המלך שלמה פותח את הפתח כמו מסית וילון. מבעד לפתח נגלית למענכם מערה ענקית המלאה באוצרות. המלך שלמה אוחז בידכם, הנכם חשים את פעימותיו. צועדו עמכם פנימה אל מערת האוצרות. פוסעים עמכם בין עמודי שיש לבנים ובין תילי תילים של אוצרות יפהפיים. אוצרות אשר לא שזפה בהם אין אדם מדנים. מגילות קסם מוארות פזורות בין האוצרות. בגדים מרהיבים, חרבות מביקות ומטות קסומים. המלך שלמה מוביל אתכם אל צידה הרחוק של מערת האוצרות. בקצה המערה ישנו פתח בקיר המערה, מעין קרע באבן, אשר אור ירוק בוהק מתוכו. הנכם רואים מדרגות היורדות פנימה אל פתח הזוהר באור ירוק. המלך שלמה יורד מטה ואתם בעקבותיו. מטה מטה המדרגות יורדות בסיבוביות, עד אשר הנכם מגיעים לחלל קטן שכל קירותיו
עשוי עם אבן ברקת שקופה וזוהרת. על גבי קירות חלל הברקת חרוטים סמלים ואותיות עתיקות. במרכז החלל ישנו מזבח מוארך עשוי מאבן ברקת. בראש מזבח הברקת צומחים 3 גבישי ברקת ירוקים שקופים בוהקים הפועמים ברכות ובעוצמה. המלך שלמה מורה לכם לשכב על המזבח כאשר ראשכם נמצא בין 3 גבישי הברקת. גביש אחד מעל קודקודיכם ועוד 2 גבישים בשני צידי ראשכם. הנכם נשכבים על האבן החלקה הירוקה הזוהרת. הנכם חשים את פעימותיה וסופגים על גופכם את אורה המרפא והמטהר. בעת בו הנכם נשכבים על אבן המזבח, הסמלים והאותיות הגלופים על גבי קירות הברקת נדלקים באורות זהובים בוהקים. הם מקרינים עליכם את אורם הזהוב. הם חודרים אל תת המודע שלכם. תת המודע שלכם מתמלא בידע ומידע נשמתי קדום. האותיות והסמלים מפעילים קודים של ריפוי הנטמעים עמוק בתוך ה-DNA ובתוך התאים. הם מעצימים את כוחות הריפוי של תא הברקת בו הנכם נוכחים. האור הירוק מועצם ופועם עמוקות את עוצמתו. הנכם סופגים אליכם, אל תת מודעיכם, אל כל גופכם, אל כל תא וחלקיק אשר בכם, את האורות הירוקים, הזהובים, את הסמלים העתיקים, ואת אותיות השפה הקדומה, שפת אור הנשמה. אט אט האבן משחררת ממנה ערפל ירוק זוהר, אשר עוטף אתכם בזוהרו. הזוהר עוטף אתכם, עדין, חמים ורח, והנכם מתמסרים אליו עם כל נשימה. המלך שלמה מצביע עם מטהו אל עבר לבכם, ומתחיל לסובב אותו בעדינות לכיוון ימין. סיבוב ועוד סיבוב, 5 סיבובים רצופים. סביב לבכם נוצרת ברכת אור ירוקה, שקופה וזוהרת. ברכת אור אשר מרחיבה את לבכם. המלך שלמה אוחז באחד הכבישים אשר בראש המזבח ומנתק אותו ממקומו. הוא מטמיע את הגביש ברכות במרכז בריכת הברקת אשר נוצרה סביב לבכם. גביש הברקת נטמע בלבכם ופועם ברכות. האנרגיה שלו מתפשטת במרכזכם, רכה, זכה, עדינה, טהורה ומלכותית. הדרת המלכות מהדהדת בלבכם. המלך שלמה מצביע במטהו על מרכז מצחכם, על מרכז העין השלישית שלכם. ברכות מתחיל הוא לסובב את מטהו, סיבוב ועוד סיבוב, 5 סיבובים רצופים. סביב מרכז העין השלישית שלכם מתפשטת בריכה ירוקה
של אור ברקת. בריכת אור זוהרת, עדינה, שקופה ובוהקת. המלך שלמה מנתק גביש נוסף מראש המזבח. הוא מטמיע אותו במרכז העין השלישית שלכם. הגביש נטמע במרכז העין השלישית שלכם, והוא זוהר ומהדהד בתוככם, פועם את עוצמותיו. הדרת המלכות מתפשטת בראשכם. המלך שלמה מסובב אתכם בתנועה רכה על בטנכם והופך את גופכם. הוא מצביע עם מטהו על חלקו העליון של עורפכם אל עבר בלוטת האצטרובל אשר בבסיסו של מוחכם. הוא מסובב את מטהו בעדינות, ברכות. סיבוב ועוד סיבוב. 5 סיבובים רצופים. עד אשר נוצרת סביב בלוטת האצטרובל שלכם בריכת אור ברקת ירוקה, שקופה וזוהרת. המלך שלמה מנתק את הגביש השלישי מראש המזבח ומטמיע אותו במרכז בלוטת האצטרובל שלכם. גביש הברקת נטמע במרכז בלוטת האצטרובל שלכם. זוהרו פועם בתוככם. פעימותיו משחררות מתוכו את אנרגיית המלכות ומזרימות אותה בתוך מוחכם, בתוך תפיסותיכם, בתוך מחשבותיכם, בתוך דפוסיכם העתיקים. כל תאי מוחכם מתמלאים באנרגיית אור ברקת בוהקת, עמוקה ועוצמתית. שלושת גבישי הברקת הפועמים בתוככם שולחים קרני אור המחברות ביניהם. קרני אור ירוקות, שקופות, עוברות בין הגבישים ומחברות ביניהם. קרן אור עוברת מהלב אל בלוטת האצטרובל. קרן אור עוברת מבלוטת האצטרובל אל העין השלישית. וקרן אור ירוקה עוברת מהעין השלישית אל הלב. אנרגיית המלכות ותדר הברקת הפועמים בכל גביש זורמים בחופשיות בין המרכזים בתנועה סיבובית המתחילה מהלב. סיבוב ועוד סיבוב. 5 סיבובים רצופים. התנועה מהדהדת בגופכם, מנקה ומתארת את גופכם, את רגשותיכם ואת מחשבותיכם. נשמו עמוק והרגישו את הפעימה. נשמו עמוק ותחוו את התנועה המתרחשת בגופכם. האנרגיה מהדהדת בתוככם. אנרגיית אור הברקת. תדר המלכות. תדר של מלאכים. אנרגיה של בוראים, של יוצרים, של מאחדים. כאן, בתוככם, מתרחש כעת הייחוד. ייחוד הלבבות, ייחוד התפיסות, ייחוד הממלכות. המלך שלמה מורה לכם לקום מהמזבח הקריסטלי, והנכם נוכחים בכך שכל גופכם זוהר באנרגיית אור ירוקה זוהרת,
אשר בוהקת מתוככם בפעימה עדינה. אינכם עולים בעקבותיו מתא הברקת, עולים אל מערת האוצרות בליווי המלך שלמה. אינכם חוזרים אל החלל בו אינכם נוכחים, אל השקט אשר אינו ביתכם. הניחו לשקט לעטוף את זוהרכם, המואר באור הירוק, באור הברקת, בתדר המלכות. נשמו עמוק. הרגישו את הפעימה הפועמת בתוככם. נוחו בתוככי הנשימה. נוחו בזרועות הנשמה. המלך שלמה מחבק אתכם, תומך בכם. כאן, במרכזי האנרגיה בגופכם, פועמים 3 כבישי הברקת. הניחו להם להיטמע בתוככם ולפזר את אורם בכל גופכם. פעימה ועוד פעימה, נשימה ועוד נשימה. שקט. שקט בלבכם. שקט באדמתכם. באהבה רבה, המלך שלמה, המלאכים והדרכות הנשמה.